ערב טוב, מוריי ורבותיי, קהל קדוש. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יעקב אהרון חיים, בן יהושע אשל שמואל, ולרפואת יהודה דוב בן יוכבד, ויעקב בן פרלה חברנו, לרפואת כל חולי עמו ישראל. אנחנו גם בשיעור הזה מתפללים על כל חיילי צבא הגנה לישראל שנמצאים עכשיו בדרום. בסוף השיעור, בעזרת השם יתברך, נעשה תפילה מסודרת כאן, בעזר השם, שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו למען כל תושבי הדרום, למען חיילי צה"ל שמוסרים נפשם להגן על עם ישראל. ממש דקה לפני השיעור, התקשר אליי אחיה, דיבר עם הרב יוסף שילט, שהיה רב פיקוד דרום לשעבר, והוא סיפר לו על נס גדול שהיה לו עם האוטובוס שנשרף. הוא סיפר שנהג האוטובוס בא למרכז נפגעי חרדה, והיה כולו רועד ואמר, אלוקים אוהב אתכם. הוא לא, למה אתה אומר את זה? אז הוא אומר, דקה לפני שפגע הטיל באוטו ונשרף כליל, היו בו 50 חיילים. הוא אומר, הוא רק הוריד אותם, והסתובב, ופגע בו הטיל, והוא אומר, בממש דקה הפרש, נמנע אסון כבד. אז הנהג ערבי אמר להם, הפסיכולוג שמע, אלוקים אוהב אתכם. אז אחיה לך לבדוק שזה לא סיפור, הוא דיבר עם הרב, אמר לו, אני בעצמי עד לסיפור הזה. אז אנחנו צריכים לדעת עם זה שאנחנו נמצאים במצב שאויבינו מקנאים וצרים ורודפים, וכולנו כואבים על הקצין שנהרג אתמול בלילה. אנחנו צריכים לדעת שזה הכל ברחמים, כדי שוכרו, הדין הזה הוא דין ברחמים, והיא רצון שכדי שוכרו יפתח שערי הרחמים לעם ישראל, אמן ואמן. יש בפרשת השבוע שקראנו על השנאה של עשיו ליעקב, ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אביו והרגע את יעקב אחי. ורבקה יודעת שהוא שונא אותו, אבל אין לה מה לעשות, רק להבריח את יעקב. בספר יחזקאל, פרק למדהי, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, תתנבא על עשיו, על הר סעיר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה אותך שממה ומשימה. למה? יש לך איבת עולם. ותיגר את בני ישראל על ידי חרב בעת אדם, בעת אבון קץ. אומר הפסוק, כה אמר השם אלוקים, כי שמח כל הארץ, שממה אעשה לך. למה? שכשעם ישראל היה בשעת צרה ומצוקה, אתה שמחת. כשמחתך לנחלת בית ישראל על אשר שממה, אתה כשעם ישראל נחרב, היה חורבן הבית, אתה שמחת. כן אעשה לך, שממה תהיה הר סעיר וכל אודם כולה, וידעו כי אני השם. את הפסוק הזה מביא רש"י בתהילים, על הפסוק שכתוב, שכשהקדוש ברוך הוא אומר, השם הלך, תגל לארץ, תסמכו עם רבים, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. הוא אומר, אם יסמכו עם רבים, למה אש לפניו תלך? הוא אומר, כי שמח כל הארץ, יש כאלה שהם מחפשים את רעתנו, שמחים ברעתנו. אלה ששמחים ברעתנו, שממה אעשה לך. למה אני מזכיר את זה? כי מה שנאמר על עשיו נאמר גם על הפלישתים. יש פסוק אומר, דוד המלך אומר את זה, אל תבשרו בגת, אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמח נבלות פלישתים, פן תעלוז נבלות הרעלים. הם, יש להם שמחה שעם ישראל נופל. לכן כתוב בישעיהו, אל תשמחי פלשת, כולך,
כי נשבר שבט מכך, כי משורש נחש יצא צפה, ופריו שרף מעופף. כמו שעל עשיו נאמר, שהם סמכו על מפלתנו. וגם אנחנו כולנו זוכרים, כשסדאם חוסם ירה טילים על ישראל, הם עשו הפגנות, עלו לגגות, ואמרו, אודרוב, אודרוב, נכון? תזרו טילים, כשהחיזבאללה ירה טילים על ישראל, הם מחאו כפיים, נכון? אומר הפסוק, שמי ששמח, כשעם ישראל ירו עליו טילים, כשמוח כל הארץ, שממה יעשה לך. אנחנו מספרים את הדברים האלה כדי להבין שהקדוש ברוך הוא יש לו חשבון, הוא לא שוכח. כל מי שמנסה להציק לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא סוגר את החשבון. אנחנו בכל מקרה נתפלל בסוף השיעור הזה לשלום חיילי הדרום וחיילי צה"ל. אנחנו בשיעור הזה נדבר על הלכות שנובעות מתוך הפרשה. יש הרבה הלכות, אבל בגדול זה הלכות פועלים. למה ההלכות האלה? כי כל הפרשה, פרשת ויצא שאנחנו עתידים לקרוא, עוסקת בזה. אם זה בהתחלה, הרועים שהם מתמהמהים. אחר כך, כשלבן מרמה את יעקב בשכר עבודה, אחר כך שיעקב עובד במסירות נפש מיוחדת. לכל דבר בפרשה יש הלכות, אנחנו נלמד את ההלכות שקשורות לפרשה. אז צריך לזכור שהפרשות האלה הן חשובות מאוד. כל יצירת עם ישראל נבנית על העניין הזה. לא רק פה, אצל יעקב אבינו, אלא גם ביציאת מצרים. כל התהליך של יציאת מצרים עם ניסיון לשעבד ולעשוק את עם ישראל. במצרים, בית העבדים. אז גם פה, כל הבניין של 12 השבטים, נוצר תוך כדי ניסיון לעשוק ולשעבד את ישראל. זה הבסיס. אז אחד הדברים שחשוב פה לדעת, שהוא מאוד מעניין. אין ספק שמנהג המדינה, שאליה הולך יעקב, שבה חי יעקב, הוא מנהג שלילי ביותר. יש כלל שאומר, הכל כמנהג המדינה. מה זאת אומרת? למשל, אם אדם קובע עם בן אדם, קובע עם פועלים לעבוד. הוא אומר, תבוא מחר עליי לעבוד. מתי הוא צריך לבוא? באיזה שעה? זאת אומרת, הגמרא, הכל כמנהג המדינה. זאת אומרת, כל פעם שאתה קובע עם מישהו שעה, כמנהג המדינה. לא קבעת משכורת, כמו שכר מינימום, כמו כמנהג המדינה, זה מה שמחייב. לא קבעת, תן אוכל, לא תן אוכל, הכל כמנהג המדינה, זה הכלל. אז מנהג המדינה של חרן הוא לא משהו. מי ששם לב, רואים עצלנים, סוגרים את האבן על פי הבאר, לבן מרמה אותו עשרת מונים, רשי אומר, 100 פעמים רימה אותו. אז מנהג המדינה לרמות, נגיד יעקב, גם אני ארמה, כולם מרמים, אז גם אני ארמה. יש כאלה אומרים, מותר לגנוב את מס הכנסה, למה כולם גונבים, אז גם אני אגנוב. מנהג המדינה. האם זה נכון? האם אפשר לומר באמת הכל כמנהג המדינה על דבר כזה? רואים שיעקב לא נהג כמנהג המדינה. יעקב נהג ביושר כפל כפליים, נכון? זאת אומרת, אין הכל כמנהג המדינה באופן שאדם נגיע למדינה שלא נוהגת על פי דין. כשאדם מגיע למקום שנוהג על פי דין, אז אומר הכל כמנהג המדינה, אבל אם לא, לא. ואקרא לכם משנה. משנה מסכת בבא מציע, מפורסמת. הסוחר את הפועלים ואמר להם להשכים ולהעריב. מה הפירוש? תבואו בבוקר עד הערב. מקום שנהגו ולא להשכים, הכוונה לא לבוא בנץ. ושלא להריב עד השקיעה, אינו רשאי לקופם. למה? זה מהם שאתה אמרת להם, כמו שסיכמת, כך סיכמת. מקום שנהגו לזון, נוהגים לתת לפועלים אוכל, יזון, לספק במתיקה, לתת להם איזה משהו מתוק בסוף, איזה, יספק, הכל כמנהג המדינה. עכשיו הגמרא, מביאה הגמרא, המשנה מעשה. מעשה ברבי יוחנן בן מתיה, שאמר לבנו, צא סקור פועלים. הלך ופסק להם מזונות. כשבא אצל אביו, אמר לו, בני,
מה פסקת להם? אמרתי להם, תן לכם סעודה. אמר לו, אפילו אתה עושה להם כסעודת שלמה בשעתו, לא יצאת ידי חובתך עמהם. למה? שהם בני אברהם, יצחק ויעקב. אלא, עד שלא יתחילו במלאכה, צא ואמור להם, על מנת שאין לי עליכם, אלא פת וקטנית בלבד. שלא יהיה אחר כך, מקח טעות. זה דעת רב מתיה בן, יוחנן בן מתיה. רבי שמעון בן גמליאל אומר, לא היה צריך לומר. זה שרב מתיה בן, יוחנן בן מתיה החמיר, זה חומרה. למה? הכל כמנהג המדינה. כשאדם אומר, אתן לכם לאכול, מה שמקבלים, מה שמקובל לתת. אוכל שמקובל לתת, זה אתה חייב לתת. לא חייב כסעודת שלמה בשעתו, אין צורך. וככה, כותב הבית יוסף בסימן של למד א', שכך נפסקה ההלכה. וכך כתוב, סוחרת הפועלים, ואמר להם להשכים ולהעריב, מקום שנהגו לא להשכים ולא להעריב, הקבלה לא בנץ, אינו יוכל לקופם. למה? כיוון שלא התנקן במפורש. אז יש כאלה שאלות שצריך לדון בהן, ובאמת זה שאלות מאוד דקות, הרבה פעמים אני נשאל, ואני רוצה לשתף אתכם בשאלות האלה, שמקובל היום לעשות דברים על חשבון העבודה. דהיינו, אדם מגיע ותוך כדי העבודה עושה טלפונים, האם זה מותר, האם זה אסור, כולם עושים. אדם משתמש בנייר של המקום שבו הוא עובד, במדפסת של המקום שבו הוא עובד, האם מותר, האם אסור, כל מיני דברים כאלה. או אדם אומר, תחתים את הכרטיס שלי, מותר, אסור, כן? פעם מישהו בא לרב עליו השלום, ושמע שיעור של הרב, שהרב אומר, זה היה אז שעשו שעונים, פעם ראשונה את השעונים הדיגיטליים האלה, שלוחצים על הכפתורים. ושאלת הרב, האם מותר ללכת עם שעון כזה בשבת? אבל מה תלוי, אם אתה לוחץ בשבת, אתה לא לוחץ בשבת. זו השאלה, זאת אומרת, אם אתה רגיל ביום חול ללחוץ, להדליק את המנורה בשביל לראות מה השעה, אז גם בשבת אתה עלול ככה לעשות, אל תעשה. אמר לו, מה אני אעשה? אמר, אם אתה שים פקק על הלחצן, יהיה בסדר. טוב, הוא שמע, היה עובד בבנק הדואר, שם במחלקה הטכנית, לקח איזה חתיכת ברזל, התאים אותה, חרט אותה, עשה אותה בדיוק, שם אותה על הכפתור, על השעון, ובא לרב, אומר לו, הרב, הנה, יש לי פה פקק, אני שם אותו בשבת, אני לא יכול ללחץ. אומר הרב, באמת יפה, רעיון טוב, ככה, אם ככה מותר, חייכת עם השעון הזה בשבת. או אם אתה לא רגיל ללחוץ, גם אתה יכול. שואלת אותו הרב, איפה עשית את זה? אומר, אני עובד בבנק הדואר, ויש שם מחרטה, וחרטתי וזה, וכמה זמן לקח לך? אומר, לקח לי שעה. איך עשית את זה? אמרו לו חשבון העבודה. אמרו לו, זה גסל. מי הרשה לך? מי הרשה לך חשבון העבודה לבזבז זמן ועוד להשתמש בכלים שלהם? איך מותר לך? זה דבר שאסור. הדברים האלה צריכים להבין שדברים, באמת צריך זהירות. כי הדבר הזה הוא דבר שאסור. אבל זה לא רק הפועל הקטן. יש היום מנהג, סיפר לי מישהו שעובד בכלכלה, אומר, חברה שרוצה, שיש לה הרבה פנסיה שהיא צריכה לשלם לעובדים, היא דואגת לעשות פשיטת רגל, והחברה זה חברה בעם, זה אי אפשר לעשות הרמת מסך בשביל לחייב את הבעלים. אומר, החברה עושה פשיטת רגל, הבעלים בינתיים כבר הבריחו את הנכסים בחברה אחרת, העובדים הלך להם הפנסיה. חוקי? מותר? כל אחד מבין שזה עוול, אבל זה חוקי. האם מותר על פי החוק, כמנהג המדינה, לעשוק את העובדים? או להפך, האם מותר לעובד לבוא ולהגיד, תחתים את הכרטיס, בהתחלה הוא אומר תחתים את הכרטיס שהוא יוצא, אחר כך הוא אומר תחתים את הכרטיס 5 דקות אחרי שהוא יוצא, אחר כך תחתים את הכרטיס בערב, האם זה מותר? ברור שזה אסור. זאת אומרת, מיעקב אתה לומד שהכל כמנהג המדינה זה רק שזה ביושר. אבל כשזה לא ביושר, אין הכל כמנהג המדינה. אז מנהג המדינה זה דבר מאוד חשוב, אבל צריכים מאוד להיזהר שזה לא יהיה בכל מקום. ככה מורדכי מביא בשם מסכת סופרים,
מנהג שהיה בזמנם, כל חודש אדר, בכל מוצאי שבת, לקרוא חלק ממגילת אסתר. ככה היינו נוהגים. בשבת ראשונה קוראים העם ביחד עד בלילה ההוא. במוצאי שבת שנייה קוראים בלילה ההוא עד בדבר שלום כל זרו. חל על זה הדרך, וכתב את הגמרא, ונהגו כן העם, שאין הלכה נקבעת עד שיהיה מנהג. וזה שאמרו מנהג מבטל הלכה. זאת אומרת, אין את החובה באמת לקרוא מגילת אסתר כל חודש אדר, אלא רק בפורים. אבל במקרה כזה כן, זה מנהג ותיקין, אבל מנהג שאין לו ראיה מן התורה, אינו אלא כתועה בשיקול הדעת. זאת אומרת, מנהג צריך ממש פלס, הדין ומדויק לדעת מתי אתה אומר מנהג מבטל הלכה, כשזה כמו מנהג ותיקין שהתייסד על פי תלמידי חכמים גדולים, או שזה מנהג, מנהג לא נכון. אז זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים מהפרשה שלנו, שהכל כמנהג המדינה זה לא בכל מקום. הדבר השני שיש לנו פה, זה הרועים העצלנים, כן? שיעקב בא, רואה את הרועים יושבים, ואומר להם, עוד היום גדול, לא ראיתי אסף המקנה, השקו הצון הולכו ראו, מביא שם רש"י בשם מדרש רבה, לפי שראה אותם רובצים, כסבור שרוצים לאסוף המקנה הביתה ולא יראו עוד, אמר להם עוד היום גדול, כלומר אם שכיר יום אתם, לא שילמתם פעולת היום, ואם הבהמות שלכם, אף על פי כן לא ראיתי אסף המקנה, אבל מי אתה? האחד בא לגור וישפוט שפוט, רק עכשיו באת, רק עכשיו הגעת, כבר יש לך הערות, כן, אומר יעקב, אני אכפת לי, כמו שמשה רבנו, הוא רואה שהם מקים את בנות מדיין ומגרשים אותם, הוא אכפת לו. זה, האכפתיות של עם ישראל זה דבר בסיסי. אתה לא אומר, אני אכפת לי מעצמי, אכפת לי מה שקורה שם. לא, תלמד מיעקב, תלמד ממשה, שרואה איש מצרי מכה, איש עברי מאחיו, למה תקר איך? עברי, שני אנשים עברי מצרי, למה תקר איך? רואה את המצרי ויחד את המצרי ואת פנינו בחול. זאת אומרת, יש לך אכפתיות על אחרים. אז זה לומדים גם כן מיעקב אבינו עליו השלום, עם האבות הקדושים. אבל לא רק, יש הלכה שאם אדם הוא שכיר, הוא חייב לעשות את כל המאמצים. יקרא לכם את הלשון, כך שולחן ערוך, ש"ז, מוזהר הפועל, שלא יבטל מעט כאן ומעט כאן, ילך לאט, יעבוד לאט, תבוא היום, תבוא מחר. אלא חייב לדקדק על עצמו בזמן. למה? שהרי הקפידו על ברכה הרביעית של ברכת המזון שלא יברך אותה. יש כתוב בשולחן ערוך, כן? שאדם פועל, שעובד בעבודה, כדי שלא יגנוב מזמנו של בעל הבית, אז הוא לא צריך לברך ברכה רביעית לברכת המזון, שהיא מדרבנן, אלא יברך ברכה ראשונה, שנייה ושלישית עושים אותה ברכה אחת מקוצרת, רביעית הוא לא מברך אותה. כמה חסך? דקה, כן? אומר השולחן ערוך על דקה אחת של בעל הבית ששכר אותך, על דקה אחת חסו חכמים ואמרו, תברך ברכת המזון מקוצרת כדי שלא תגנוב את זמנו של בעל הבית. אז אם אתה משוחח עם אשתך או מילד שלך 5 דקות, מי יתיר לך? הכל כמנהג המדינה, זה לא מתיר במקרים כאלה. וכן חייב לעבוד בכל כוחו, שהרי יעקב הצדיק אומר, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. לפיכך נטל שכרו אף בעולם הזה, שנאמר, ויפרוץ האיש מאוד מאוד. ולא רק הוא מרוויח, אפילו לבן מרוויח. שהרי גם לבן אומר, ניחשתי, ויברכן אלוקים בגללך. זה לא פותר אותו מלפסיק לרמות את יעקב. הוא לא לומד לקח. הוא יודע שהברכה בגלל יעקב, הוא רואה שהברכה מגיעה לו בגלל יעקב, אבל עדיין הוא ממשיך לרמות אותו. זה ככה מה שכתוב ברשעים, אפילו על פתח הגיהנום לא עושים תשובה. טוב, בכל מקרה, ההלכה אומרת שאדם צריך להיזהר, כך כותב השולחן ערוך, הלכה קראת לכם. ולכן כתוב שאסור לפועל, אין הפועל רשאי לעשות מלאכה בלילה ולהזכיר עצמו ביום. זאת אומרת, אדם אסור לו לעבוד 2 מלאכות, כן?
ולא ירעב ולא יסגף את עצמו ויאכיל מזנותיו לבניו מפני ביטול מלאכתו של בעל הבית. אם הוא בא עייף, זה חשבון בעל הבית, שהרי מחליש כוחו, שלא יוכל לעשות מלאכת בעל הבית בכוח, המקור הוא בתוספתא, שמובא בגמרא בירושלמי, שפעם אחת רבי יוחנן הראה איזה מלמד תינוקות, שמלמד את התלמידים שלו בעייפות, בא עייף לעבודה. אמר לו, מה זה? למה אתה עייף? אמר לו, צמתי. אמר לו, אסור לך. אף שאתה במלאכת בשר ודם אסור, אסור לפועל לצום, כי זה לוקח מבעל הבית, שהוא רק כותף לו תפוזים, ורק מגעץ לו בגדים, או לא יודע מה הוא עושה בשבילו. מלאכת שמיים, על אחת כמה וכמה שאסור לך להיות במצב כזה. אז אנחנו צריכים לדעת שהדבר הזה הוא דבר שיש חובה לאדם לא רק בזמן המלאכה לעבוד בכל כוחו, אלא גם קודם לכן הוא צריך לבוא לעבודה שלו רענן, כן? כך גם הביא הרבי יוסף בשם האבי אסף, בין אם הוא מלמד ובין אם הוא לא מלמד. ולהלכה, אמרנו שבפועל אדם פטור מברכה רביעית ומקצר את ברכה שלישית, ככה אקרא לכם את לשון השולחן ערוך בסימן קצדיק א', פועלים עושים המלאכה אצל בעל הבית, מקצרים בברכת המזון כדי שלא לבטל מלאכת בעל הבית, כיצד ברכה הראשונה אומרים אותה כתקנה, שנייה בוטח בברכת הארץ וכולל בבוני ירושלים וחותם בברכת הארץ, אין אומרים ברכת הטוב האמיתי וכלל. באמת דברים אמורים, כשנותנים שכר המלאכתן מלבד הסעודה. אבל אם רק אוכלים, עובדים רק בשביל הארוחה, מברך ארבע ברכות כתקנם. ואם בעל הבית אוכל איתם, גם כן כולם כתקנם. למעשה היום לא ככה עושים. היום, בכל המקומות, ברוך השם, יש יחס טוב יותר לעובדים. יש כללים שמגינים על העובדים, שלא יעשקו אותם ושלא יגנבו אותם, ויש בזה הרבה ברכה. ובין השאר יש גם חוקים שאומרים שתן לעובד לאכול כמו בן אדם. אז היום באמת עובדים יכולים לברך כל ארבע ברכות, כך כותב השולחן ערוך, שאין דרך בני אדם עכשיו להקפיד בכך, ומסתם הדת הדאחי סוחרים פועלים שיברכו כל ארבע ברכות כתקנם. אני אספר לכם מעשה, שאלו אותי פעם, האם מותר לעשות מניין של מנחה בעבודה? כן? מה, מותר או עשו? שאלתי את האנשים, האם זה גורם עיכוב בעבודה של בעל הבית? או שזה לא גורם עיכוב? נקרא לכם את ההלכה שאומרת, כתוב בשולחן ערוך וזה משנה, האומנים שעושים מלאכה אצל בעל הבית יכולים להתפלל בראש הזית ובראש התאנה. למה הגמרא, למה ראש הזית והתאנה? כי אלה עצים חזקים, עם גזעים חזקים, אדם יכול להתפלל שמה, כן? ואין בזה משום לא יעמוד על לגבי מקום גבוה והתפלל, כיוון שעלו לעשות מנחתם, וכמו שעלו ליקומו שהם יושבים בקומה שנייה, שמותר. אבל בשאר אילנות, נגיד עץ שזפים או עץ הפרסקים, שזה עצים כאלה חלשים, צריכים לרד, כן? זאת אומרת, אמרו לעובד, לפועל, אתה כדי לא להפסיד את העבודה שלו בעל הבית, אתה לא תרד מהאילן אפילו. כמה זמן לוקח לרדת מהאילן? כלום. אבל אם זה מה שדאגו לו לגנוב את בעל הבית, אז כמה צריך להשתדל שלא לעכב אותו עד שימצאו מניין. אבל אם זה נועל העבודה, ואם זה בהסכמת בעל הבית, וזה לא לחשבונו, שזה סיכום שהיה מראש, זה משהו אחר. אבל צריך לדעת כמה צריך זהירות, וזה מה שכתוב על יעקב, שהשתדל מאוד בעבודה, שעבד אפילו אצל לבן הארמי, למרות שהוא רימה אותו. כן? הדבר הזה צריך לשים אליו לב. יש עוד נושא, שמופיע בפרשה של השבוע, שגם הוא נושא מאוד מעניין. הלכה מאוד מעניינת, נקרא לכם את ההלכה. קודם כל הסיפור, הסיפור הוא שהרועים סוגרים את הבאר. לא מרשים לאנשים אחרים לקחת מים מהבאר. מותר דבר כזה לעשות? מותר לאנשים לסגור באר? או שאסור?
זה נשמע כמו הפלישתים שסותמים את הבארות. אבל פה הם לא סותמים את זה בשביל לא לאף אחד, סותמים שיהיה רק להם. האם מותר דבר כזה לעשות? יש גמרא במסכת נדרים, שדנה בשאלה הזאת ומופיע גם בתוספתא, כתוב ככה, מעיין של בני העיר, חייהם וחיי אחרים, חייהם קודמים לחיי אחרים. זאת אומרת, אם במעיין יש מים רק לבני העיר, אז חייהם קודמים, וחי אחי חיים אח, חייך קודמים לחיי חברך. אם יש מספיק מים גם לכם, וגם לעיר השנייה שאין לה מעיין, או שהמים שלה התייבש, אז יש מצווה, וחי אחי חיים אח, תן לו גם. אבל אם יש במים רק כדי להספיק לנו בלבד, לעיר אחת, אז אומרת הגמרא, חייהם קודמים לחיי האחרים, בהמתם ובהמת אחרים, בהמתם קודמת לבהמת אחרים, פשוט, כביסתם וכביסת אחרים, אז ברור שכביסתם קודמת לכביסת אחרים. מה קורה אם יש, לנו, לעיר אחת יש מים מספיק לשתות, ויש בה עוד קצת מים, שזה או חיי אחרים, או הכביסה של העיר הזאת. מה קודם? האם הכביסה של העיר בעלת המעיין, או השתייה של העיר השנייה? פה שואלים שאלות של חיים. כן? אז תנא קמא אומר, השתייה שלהם, לפני הכביסה של העיר בעלת המעיין. רבי יוסי אומר לו, כביסה זה חיים. אם לא יחבשו את הבגדים, זה מגפות. זה השם ירחם. מגפות זה אסון. אז כביסתם קודמת לחיי אחרים. כך דעת רבי יוסי. והגמרא דנה בזה. וזה מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי יוסי. מה קודם? מה קודם? האם הכביסה קודמת שלהם, או השתייה של אחרים? מה ההלכה? ההלכה זה מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרייבד, כך כותב הרמב״ם בהלכות יחסים בין בעל ואישה. אם אישה בזמן ההיריון רוצה לאכול יותר וזה מזיק לעובר, האם האוכל שלה קודם או החיים של העובר קודמים? היא אומרת, אני רעבה. הוא אומר לה, תאכלת מספיק. היא אומרת לו, מה, אתה תסבע בשבילי? אני אמרת לך שאני רעבה. אבל הרופא אמר שאם תאכלי את זה, זה יזיק לעובר. מה קודם? אז אומר הרמב״ם, אין הבעל יכול לעכב ולומר שאם תאכל יותר מדי, או תאכל מאכל רע, ימות הולד, מפני שצער גופה קודם. אז אמר, שואל חלקת מחוקק, מאיפה יצא לו ההלכה הזאת? אומר בית שמואל, המקור הוא דעת רבי יוסי. דעת רבי יוסי שאומר שצער הגוף של אדם אחד יותר חשוב מחיים של אנשים אחרים. אבל שולחן ערוך לא פסק ככה. שולחן ערוך פסק, מביא את שתי הדעות. יש מי שאומר שאין הבעל יכול לעכב מפני סכנת הולד, שצער הגופה קודם, ויש מי שאומר שיכול לעכב, כי החיים של העובר קודמים. זאת אומרת, השולחן ערוך הביא את הדעות האלה בצורת יש ויש, והכלל בשולחן ערוך, שכשיש שתי דעות, יש ויש, הלכה כויש, כמו הדעה השנייה. ולכן במקרה הזה, הוא פוסק שחיי אחרים קודמים לכביסה של הבן אדם. או במקרה של התינוק, חיי התינוק קודמים לצער הגופה של האישה המרוברת. כן? מכיוון ש... בסוף אתה אומר, נכון, כביסה יכולה לגלגל בסוף מגופות ומחלות, אבל אם אדם לא ישתה, ימות ודאי. זה יכול לצמצם בכביסה שלך כדי שהוא יוכל לשתות, וכך נפסקה הלכה. אז מכאן למדנו דבר מאוד חשוב. למדנו שמעיין זה למעשה חיים. והדבר הזה הוא דבר שלמרות שאתה אומר, למרות שהחיים שלך, אתה לא יכול למנוע מאחרים, אתה שם אבן על פי הבאר, עובר מישהו צמא, לא יכול לשתות. מה לא לשתות? אתה בשביל להשקוט את הבהמות שלך, אתה תמנע מאחרים לשתות? בשביל להשקוט את הצאן שלך, אתה תמנע מאחרים לשתות? אומר להם יעקב, נכון הכל כמנהג המדינה, אבל לא באופן
ששאתה לוקח מים, אתה מונע מאחרים חיים. לכן יעקב מרים את האבן מעל פי הבאר בבת אחת. רש"י אומר, להודיע שכוחו גדול. זאת אומרת, זה מאוד חשוב להבין את זה, כי אנחנו במשך 1900 שנה בגלות, אמרנו, יעה עניות על ישראל. מתאים לעם ישראל עייפות, עניות, חולשה. פחדנו להיות גיבורים. פחדנו. כמו שהפסוק אומר, שעם ישראל היה בורח מפני כל עלי נידף. בסדר, בגלות, זה לא הייתה ברירה פשוט, זה כללת הגלות. אבל כשבאנו לארץ ישראל, חזרנו לעוצמה שלנו. חזרנו לגבורה שלנו. כמו שאנחנו רואים, ברוך השם, את החיילים, עם הגבורה הגדולה שלהם, שאומץ גדול נכנסים לתוך לא הערי, וממש מקים אותם בביתם. זה גיבורים גדולים, זה אומץ גדול. ממש, הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, יגן עליהם, יחזק אותם, יציל אותם. אבל זה לא דבר פשוט, האומץ הגדול הזה. שיש להם אומץ כזה גדול להיכנס לתוך לא הערי, פעם אחר פעם. אני כמה פעמים זוכר חיילים שבאו אולי עם כל מיני שאלות הלכתיות, וממש נדהמתי איזה מסירות נפש, אתה לומד מהם. איזה מסירות נפש יש להם כשהם יוצאים למשימות שבדרך הטבע לא חוזרים מהם חיים. לא חוזרים מהם חיים, וכל מיני שאלות הלכתיות, האם מותר כך, האם מותר כך. אני לא יכול לספר כי, כמו שאתם מבינים, זה דבר חסוי. אבל רק מהשאלות אתה אומר, איזה עם קדוש להשם אלוקיך. איזה אומץ, איזה גבורה, איזה תחכום. אתה לפעמים לא מאמין שדבר כזה בכלל יכול להיות. אבל יש, ואתה רואה את זה. ומאיפה למדנו את כל הדברים האלה? מהאבות הקדושים, שהכוח שלהם היה כוח עצום. והתעוזה, תעוזה עצומה, תחשבו על אברהם אבינו שרודף אחרי ארבעת המלאכים, את כל כביש 90 המפורסם, מתחילתו ועד סופו בלילה אחד. איזה, כאילו מה המחשבה שלו הייתה? מאוד פשוטה. שהם ישבו באזור, אזור קריית שמונה, חובה משמאל לדמשק, באזור, כשהם יסבו שם באזור דמשק, אז הם בטח יגידו, הרגישו בטוחים. מה הסיכוי שמישהו ירדוף אחרינו? אף אחד לא רדף אחרינו. הם ישנים, בלי שמירה, בלי כלום, מרגישים בטוחים, ואז אברהם אבינו מנצל את העננות שלהם, ובזכות זה הוא מצליח להקות אותם ולהציל את לוט ואת כל אשר לו. זאת אומרת, יש פה תחכום, תעוזה, חשיבה והצלחה גדולה. אותו דבר יעקב אבינו. חכמנו אמרו, אם עשיו היה מבין מה שיעקב עושה לו, איך הוא קונה אותו, איך הוא מסובב אותו, איך הוא מורח אותו, הרי עשיו בא עם 400 איש. מן הסתם יעקב היה מנצח אותו, אבל אני יודע כמה צריכים לשלם על זה. אז חכמנו אמרו, יעקב היה כוחו גדול. תראה רק הבנים שלו, איך הם בתחכום, שמעון ולוי מקים את כל שכם. כוחם גדול, כדי להבין שזה המקום האמיתי של עם ישראל. ככה אבות, מעשה אבות, סימן לבנים. וככה צריך לעשות. הרב תמיד היה אומר, ארדוף אויבי ואשיגם, ולא אשוב אתקל אותם. אז דיברנו עכשיו על העניין הזה של הרועים, להבין את הכלל, של המים, שמים זה דבר שהוא הנשמה תלויה בו, וכל דבר שהנשמה תלויה בו, באמת חייך קודמים לחיי חברך, אבל לא עד כדי כך שאתה תיקח את החיים ושהוא ימות בצמה. עוד הלכה שקשורה ללוחות פועלים, זה מה שקוראים לבן, כתוב על לבן. לבן הרי הוא לובש בגדי לבן, כידוע, צדיק הדור. איך הוא אומר? אחי, אחי אתה ועבדתני חינם, אגיד לי מה מזכורתך. צדיק, הוא אומר, חס ושלום, אתה לא עובד אצלי בחינם, אני אשלם לך, יחד עם, לפי החוק, אתן לך זכויות פנסיה, זכויות הכל, אתה לא תעבוד אותי בחינם, לעוד שאתה בן אחותי, הכל יהיה בסדר. מה אתה רוצה? אז הוא אומר לו, רחל בתך הקטנה,
ובבוקר, והנה אליה, אדם משביט את השמחה של שתי הבנות שלו, בשביל להרוויח עוד כמה גרושים, כן? ההלכה אומרת, שזה לא הייתה פעם אחת שרימה אותו, הפסוק אומר, עשרת מונים, אומר רש"י, ללמד, לימדנו שהחליף תנאו 100 פעמים. אומרת הגמרא מסכת בבציע, מכאן אמרו, כל הכובש שכר שכיר, מי שלא משלם לשכיר, עובר בחמישה שמות הללו ועשה, משום בל תעשוק את רעך, ומשום בל תגזול, ומשום בל תעשוק שכר עני, ומשום בל תלין, ומשום ביומו תיתן שכרו שזה עשה, ומשום לא תבוא עליו השמש. זאת אומרת, יש חמישה לאווים ועשה אחד, וכך גם פסק השולחן ערוך, שזה עם אדם רק מלין את הכסף. הרב סיפר פעם שהוא נפגש עם מזכ"ל ההסתדרות. אז אמר לו מזכ"ל ההסתדרות, אתה רואה איך אנחנו דואגים לעובדים, וזה, ומסתדרים שהכל יהיה בסדר, והם מקבלים את שכרם בזמן ולא עושקים אותם. אמר לו הרב, תגיד לי, על פי החוק שלכם, כמה זמן מותר לשלם את המשכורת של העובד? אמר לו, עד ה-15 לחודש, אסור אפילו יום אחד אחרי זה יש הלנת שכר. הוא אומר לו, זה, אתם עוד צריכים להתקדם קצת. התורה אומרת, ביומו תיתן שכרו. ביומו תיתן שכרו. סיפר לי היום מישהו, היה פה במשרד, הוא אומר שפעם אחת הם עשו עבודה בשביל הרב אלישיב. עשו מישהו עשה עבודה אצל הרב אלישיב. ובשעה ככה מאוחרת בלילה דופקים לו בדלת, מי זה? הייתה הבת של הרב. אומרת לו, תקשיב, אבא שלי לא יכול לישון. הוא אומר, עוד לא שילמו לך את המשכורת, הוא לא מצליח להירדם. קח את המשכורת, תתקשר אליו, תגיד לו שקיבלת את הכסף כדי שישן, אחרת הוא לא יכול להירדם. אז עכשיו סיפרתי, אז הנה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. אז ככה ההלכה, ההלכה אומרת שזה ממש אסור, ובגמרא כתוב יש לא תעשוק ויש לא תגזול. מה ההבדל בין לא תעשוק ללא תגזול? בגמרא יש 3 דעות. אמר רב חסדא, לך ושוב, לך ושוב, זה עושק. תבוא מחר, תבוא מחר, זה עושק. יש בידי בני נותן לך, זה לא תגזול. רב ששת מקשה עליו ואומר לו, לא, נתתי לך, זה עושק. יש לי לא תן לך, זה גזל. הבאי אומר, לא שכרתיך מעולם, זה עושק, נתתי לך, זה גזל. לא משנה, אתם רואים פה דעות שונות. לבן שמאה פעמים מרמת את יעקב, ומאה פעמים משנה לו את המשכורת, ומאה פעמים הוא עושק אותו. ופעם, לא בדברים קטנים, בדברים גדולים, פעם אחת מרמה אותו באשתו, הוא אומר, פרייר היה בנם הזה, 7 שנים עוד בשביל אישה, רבקה, בשביל לקחת אותה, נתנו לאביה ולמה מגדנות. לא נתנו תכשיטי זהב, להורים שנתנו עוגות ופירות. קנו אותם בפירוטכניקה, בהצגה. 7 שנים, ועוד 7 שנים, ועוד 6 שנים לעבוד בשביל לקבל את המשכורת על הצון, 20 שנה. 20 שנה לבן מסובב אותו. למה? הוא אומר, אני קיבלתי ברכה בגללך, חבל שתברח. הוא לא היה כמו אבי מלך, אבי מלך היה טיפש, גירש את יצחק, הבין שהברכה איתו, חזר וקרא לו. אומר לבן, אני לא טיפש, אני מראש יתפוס אותך אצלי, לא אשחרר אותך, אני יודע שהברכה באה בגללך. אז הדבר הזה הוא דבר חשוב, אז, אבל מה יצא מזה? שהוא מרמה אותו. ההלכה אומרת, אתה אל תרמה. אתה אל תרמה, אתה צריך לעשות את עבודתך בצורה הכי טובה. וההלכה אומרת ששכיר יום יש לו זמן לתנו כל הלילה. לא נטלו לו, עובר עליו בבוקר משום בלטלין. שכיר לילה, זמנו כל היום. לא נטלו לו, עובר עליו בערב משום בימות יתן שכרו. שכיר שעות, אם אדם עבד, מה שנקרא, רק קצת זמן, יש לו תשלום כל אותו יום. אדם הולך להסתפר. כותב הכף החיים, אתה מפלם
לספר, אתה מקיים ביומות יתן שכרו, לפחות תדע שאתה מקיים, תגיד לו, ביומות יתן שכרו, עובד עבד אצלך, סידר לך משהו, זגג משהו, אתה משלם לו, ביומות יתן שכרו, כל אדם שעבד אצלך, ואתה עוזרת, אתה משלם לה, ביומות יתן שכרו, זה הכל, זה מצוות עשה מן התורה, בלטלין זה לב, וצריך מאוד להיזהר בדבר הזה, אבל בקבלן, נתן תלדיתו לאומן, לתקנה בקבלנות וגמרה, כל הזמן שהתלית בידי האומן, אינו עובר עליו. נתנו לו אפילו בחצי היום, צריך לשלם את זה בו, באותו יום. אבל אם אומר לך, לי לא אכפת שתשלם לי בתשלומים, אז זה בסדר, אין בזה שום איסור בלטלין. מתי איסור בלטלין? כשהוא צריך את הכסף, אתה לא משלם לו. ויש לך, ולמה אתה לא משלם לו? זה בלטלין. וזה עבר עליו לבן באיסור החמור הזה. דבר נוסף שהיה מופיע בפרשה, זה שרחל ולאה אומרות ליעקב, שאבא שלהם מנצל אותם. הפסוק איך הוא? הלא נוכריות נחשבנו לו, כי מחרנו, ויוכל גם אכול את כספנו, כי כל העושר אשר הציל אלוהים מאבינו, לנו הוא לבננו. מה זה לנו הוא לבננו? יש בזה שתי פירושים. פירוש אחד אומר, מאיפה הכסף הזה? אתה עשית על הגב שלנו כסף. כדי שהתחתן עם רחל, עבד 7 שנים. הכסף שלך? למה שלך? מגיע לנו. שתרחל התחתן עם לאה עוד 7 שנים, זה הכסף שמגיע לנו. זה פירוש אחד. פירוש שני כתוב שאבי אביהם, זאת אומרת בתואל, הכיר את הרשעות של לבן. וכשהוא הוריש את הכסף שלו, הוא הוריש אותו ישירות לרחל ולאה, ולא שישאר אצל לבן. אם ישאר אצל לבן, הוא יעשוק את הכסף. כן? וכשהכסף של רחל ולאה נמצא, שייך להם, לילדות הקטנות האלה, אז לבן שם עליו את היד ואכל אותו. זה מה שהוא אומר, כי ויוכל גם אכול את כספנו. את הכסף שהורישו לנו הוא לקח. עכשיו צריך לדעת, לא כל אחד יכול להיות לו כסף. אם חליל האדם נפטר לבית עולמו, אז אין לו, הוא אדם שנפטר, אין לו רכוש. לכן, אם לא עליכם בצוואות, לא כותבים, אני נותן, אדם נותן את הכספו דקה אחרי פטירתו. כי דקה אחרי פטירתו זה כבר לא שלו. הוא לא יכול לתת. לכן כל צוואות נותנים אותה מתנה מחיים. שעה קודם פטירתו, נותן את כל מה שהוא רוצה לחלק את החלוקה שלו. יש סיפורים, בטח קראתם פעם, אנשים עשירים שהשתבשה דעתם. והם מורישים את כל הרכוש שלהם לכלב. היה להם כלב שהם אהבו אותו, הם מורישים לו כסף, שיהיה לו ספר, שיהיה לו אוכל טעים, שיהיה לו פנסיון וכו'. יש כאלה, נשמע מוזר, יש. על פי הלכה, אם מורישים כסף לכלב, זה אין לו, כלב לא יכול להיות בעלים על רכוש. אז הירושה לא תופסת, לא תופסת. אין בזה שום משמעות. אבל תינוק בן יומו, למרות שהוא לא מבין כלום, אפשר לתת לו מתנה של $1,000,000. זה שלו? הוא לא מבין, הוא לא יודע. בדין מושיב לו אפוטרופוס, כדי שלא יעשקו אותו. זה תפקיד של בתי דין, שבתי דין הם דואגים שממון של יתומים לא ייקחו להם אותו. קורה לפעמים מצב שיתומים יש להם כסף, אף אחד לא מסתכל, זה לוקח מפה, זה לוקח, יש להם שדה, לוקחים להם, יש להם זה, לוקחים להם, יש להם רכוש, עושקים אותם, הבנקים עושים להם משהו, עושים להם. דבר מצוי לצערנו. ההלכה אומרת שבית הדין הוא אביהם של יתומים. פירוש, הוא צריך להיות טוען את הטענות שלהם, ממנה מישהו כדי שילחם בשבילהם, שיעשה את הכל מה שאפשר לעשות כדי להגן עליהם. למה? למרות שהם ילדים, אין שום רשות לגנוב מהם אפילו לא שקל אחד.
זה שלבן עושק את הבנות שלו, זה לא מתיר לו. אין שום היתר לאבא לעשוק את הילדים שלו. ילד הרוויח כסף, האבא אומר, זה לא שלך, של הבן שלך. זה לא שלך. זה לא דבר שאתה יכול להגיד, אני לוקח אותו. אין רשות דבר כזה. לכן, כשלבן עושה את מה שהוא עושה, הוא באמת עושק. לכן הם אומרות, רחל ולאה, מה אנחנו נוכריות נמצאות אצלו? למרות שהוא האבא שלנו, הלא כנוכריות נחשבנו, כי מחרנו וגם החול אחר את כספנו. עוד יש, עוד מול כל הרשע של הרועים האלה ושל לבן, יש את היושר של יעקב. איך הוא אומר, ואתן הידעתן, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. וכשהוא נפגש עם לבן, הוא אומר לו, זה 20 שנה אנוכי בבאימך. רחלך ואיזך לא שיקלו. ואלה צונחה לא אכלתי. אם באמת, כבשה אחת תמות, זה אחריות של יעקב אבינו. נכון הוא שומר שכר, אבל שומר שכר על פי הלכה, הוא חיה בגניבה ועבדה, אבל אם כבש אחד הגיע זמנו להיפטר מן העולם, זו לא אחריות שלו. על פי הלכה, כל שומר עם אונס פטור, כן? אבל לא ככה כותב, אומר יעקב, טרפה לא הבאתי אליך, אנוכי אחתנה, מיידי תבקשנה, גנובתי יום וגנובתי לילה, הייתי ביום אכלה אני חורב וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי, כן? יש פה מסירות נפש. ההלכה היא לא ככה, ההלכה היא שבאמת אין צורך לשמור באופן ששמר יעקב. נכון, שומר צריך לשמור, אבל איך הוא שומר? שומר כדרך ששומרים. איך שומרים? שומרים על עדר. ישנים שם 24 שעות סביב העדר. לא מצאנו דבר כזה. רואה אותם ביום, בלילה הולך לישון במיטה שלו, שם כלב שינבח אם יבוא איזה גנב. או כל דבר כזה. אבל לא ישנים שם 24 שעות ביום, בלילה, בחורף וזה, ואם נטרף מישהו, אז פטור, לא חייב. אבל גם אצל דוד אנחנו מוצאים, שדוד אומר, גם את הארי, גם את הדוב יקעב דרך. בא לטרוף איזה קסם מן העדר, הרגתי אותו. אתה דוד צריך לסכן את נפשך בשביל כבש, בשביל סה. אבל אנחנו רואים שהמסירות נפש הזאת, גם של יעקב, גם של דוד, גם של משה, שהוא באמת יש לו מוסר עבודה הכי גבוה שיש. זה מה שעושה אותם המנהיגים של עם ישראל. מוסר העבודה הגבוה הזה, הוא זה שעושה אותם המנהיגים של עם ישראל. הייתי ביום אכלה אני חורב וקרח בלילה ותדעת שנתי מעיניי. כך כותב השולחן ערוך, שצריך אדם השומר לשמור ולעשות כל מאמץ שיכול, כדי שלא חלילה עשה בעדר ינזק. עוד דבר אחד יש, אני אסיים בו לפני שאנחנו עושים את התפילה. יש, יעקב אומר ללבן, כי מיששת את כל כלאי, מה מצאת מכל בני ביתך? שים כל נגד אחי ואחיך ויוכיחו בין שנינו. הרב עליו השלום היה אומר, הילדים של יעקב, בני כמה הם? ילדים קטנים, נכון? הילד הכי גדול שלו הוא בן 13, אפילו לא 13, 12, כשהוא יוצא, כשהם יוצאים מבית לבן, הם בני 12, 13 זה הגיל שלהם, כן? מאיפה לומדים גיל 13 זה בר מצווה? מזה ששימון ולוי היו בגיל הזה ונלחמו עם שכם, זה הגיל שלהם היה, כן? ילדים קטנים, לא יכול אחד לקחת איזה סיכה אחת מלבן? אומר לו, אם מיששת את כל בגדיי, מה מצאת? מה זה מיששת? יעקב, לבן, בוא מחפש את איזה חולצה שלקחו לו. לא מצא שום חולצה שלקחו לו. חיפש איזה כיסא, לקחו לו שום כיסא. איזה מזלג, איזה סכין כלום. אומר, טוב, אולי בתוך הבגד החביאו משהו, מששת הבגדים של יעקב.
לא מצא כלום, גם בתוכם לא מצא כלום. אומר הרב, עליו השלום, זה הרי הסבא שלהם, נב. תראה איזה חינוך נתן יעקב לבניו, שהם לא לוקחים אפילו סיכה מהסבא שלהם. כלום, שום דבר. כלום, שום דבר. כל כך הוא מחנך אותם לשמור, ואם לבן היה מוצא, היה אומר לו, כן, מצאתי, אתם גנבים אתם, הנה, מצאתי פה שתי סיכות, מצאתי פה מזלג, מצאתי שם כפית, מצאתי זה, מפציזום, היה אומר לו, לבן שותק, לבן אם היה יכול לתקוף, היה תוקף, הוא כל הזמן מחפש, איך הוא אומר לו? גנבת את בנותיי כשביעות חרב, הצדיק הטהור לבן הארמי. הייתי משלח אותך בשמחה, בשירים, בטוף ובכינור. על המדבב צדיקים הזה. כן, הוא, למדבב צדיקים. מה? למה לא אמרת לי? ואני רמאי שברמאים, מחליף את הבת שלו בחתונה, ביום החתונה, מי עשו דבר כזה? ארור שברורים לא עושה דברים כאלה. זה מה שהוא עושה. אחר כך אומר, מה, פתאום הייתי עושה לך תזמורת, הייתי עושה לך טקס, טקס סיום הייתי עושה לך. הבן אדם הזה מחפש, ממשש את הבגד, הוא יודע שיעקב לו, הוא יודע 20 שנה שיעקב לו גנב לו כלום, מה יש לך למשש? מה יש לך למשש את הבגדים? אתה יודע שהוא לא גנב, אבל זה טבעו של רשע. כי לא תאמינו, כי לא תאמנו. אדם שהוא בקרבו רקוב, הוא חושב שכולם רקובים כמוהו. לבן שהוא כזה רקוב, וכל היום הוא ראש לו תחבולות, אז הוא אומר, זה יעקב, רק הוא נראה כזה צדיק, אבל באמת, הו, כמוני הוא. אבל זה לא נכון. יעקב הוא, תיתן אמת ליעקב. וזה לא רק יעקב, זה כל עם ישראל. עמך, כולם צדיקים. אם מישהו יגיד לעם ישראל שהם רשעים, הוא פשוט חושב שאנחנו כמוהו. למה? תראו עכשיו אלה בעזה. מה הבאים אומרים? אנחנו רשעים, אנחנו ככה, אנחנו ככה, מערבבים דם בתוך מצות. למה אומרים את זה? כי זה מה שככה הם מתנהגים, אז גם מה שאומרים על אחרים. זה, לבן הוא כזה תחבלן, אז הוא, הגמרא אומרת, זה גמרא מסכת קידושין, הגמרא אומרת, כל הפסול פוסל, וכל הפוסל, במומו פוסל. שם יש סיפור בגמרא, מעשה שהיה שם, סיפור ארוך, לא נקרא אותו עכשיו, שגם מספרת, היה אחד שהיה רגיל לקרוא לאחרים ממזרים. הגמרא מספרת שחכם אחד, רבי דבר יחזקאל, אמר, הבן אדם הזה ממזר צריך, אמרו לו, איך אתה יודע? אומר לו, כל הפסול פוסל, וכל הפוסל במומו פוסל. אם הוא רגיל לקרוא לאחרים עבדים, הוא עבד. אם הוא רגיל לקרוא לאחרים ממזרים, הוא ממזר. לבן שהוא רמאי, חושב שיעקב רמאי. זה דרכו של עולם. כשהם הערבים מאשימים אותנו, ואנחנו יודעים כמה, אנחנו נזהרים בקוצו של יוד, על כל חייל יש לו שני יועצים משפטיים. מוגזם. אבל זה מה שיש. אז הם עוד מאשימים אותנו, וכל העולם, BDS וכו'. טוב, ההלכה היא, באמת יעקב היה כזה נקי, ובאמת תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם שנשבעת על אבותינו מקדם. יהי רצון שזכות אבות תגן על כל הבנים, על כל בניהם ובני בניהם. שנייה, לא, עכשיו שקיע, תפילה. תרדו. על כל בניהם ובני בניהם, על כל תושבי הדרום, שאוהבינו רוצים לעשות להם צרות, חרבם תבוא בליבם, וכששתם תישברנה, ולא תעשן ידיהם תושייה, וכל מי שחושב על עם ישראל רעה, כדי שהוא יפר את עצתו, וקלקל את מחשבתו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אז תקחו, בבקשה, תדעו עכשיו, תדעו עכשיו. אנחנו עכשיו, יש לכם דפים של התפילה, נפתח כעת את ארון הקודש, נתפלל על כל אחינו בית ישראל
ונאמר את זה נאום כדליבה. אחר כך את הדפים האלה שיש לכם ביד, תשמרו אותם, תדפיסו אותם, צלמו אותם, שליחו אותם לחברים שלכם, כי הקדוש ברוך הוא יראה בעוני עמו ישראל ויושיעה מכל צרה, אמן ואמן. ריבון אלמה, אבין, אבית בגין, אבדך משה ראיה מאמנה, דאחית מחילן דרחמה לטאטה, ואחיד דיקנה דמלכה קדישה, ואוקיר לה ביקור אלאה, ואבין בגין, אבדך דוד מלכה משיחה, דאידקר תשעה תיקונים דמלכה להכנעה סנוי, ותחרית כל אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, וכל הקמים עלינו לרעה מהרה, אפר עצתם וקלקל מחשבותם, תיפול עליהם אימת המפחת, בגדול זרועך ידמו כאבן, יהיו כמוץ לפני רוח ומלאך אדוני דוחה, יהיה דרכם חושך וחלקלקות ומלאך אדוני רודפם, והרק חנית וסגור לקראת רודפי, אמור לנפשי ישועתך אני, יבושו ויקלמו מבקשי נפשי, יסגו אחור ויחפרו חושבי רעתי, יבושו ויחפרו יחדיו שמחי רעתי, ילבשו בושת הקלימה המגדילים עליי, ירונו וישמחו חפצי צדקי, ויאמרו תמיד, יגדל אדוני החפץ שלום עבדו, ריבונו של עולם. הבטחתנו על ידי ישעיה הנביאך, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך למשפט הראשי, זאת נחלת עבדי אדוני, בצדקתם מאיתי נאום אדוני, הנה אנחנו עבדיך, עמך ונחלתך, בני בריתך, בני אברהם אוהביך, זרע יצחק עקדיך, עדת יעקב בנך בחוריך, מצפים לישועתך ובוטחים על צדקתך, כי כן דרכך לעשות חסד חינם תמיד, ועושה אתה צדקות עם כל בשר ורוח, חוננו אדוני חוננו, ובישועתך מלכנו תרום ותגביע קרננו ומהר חוש על עזרתנו וכל הקמים עלינו לרעה מהרה אפר עצתם וקלקל מחשבותם תיפול עליהם ממטה ופחד בגדול זרועך ידמו כאבן יהיו כמוץ לפני רוח ומלאך אדוני דוחה יבושו רודפי ועל יבוש העני יחתו אמה ועל יחת העני אבה עליהם יום רעה ומשנה שיברון שובריהם ואתה הקדוש יושב תהילות ישראל בך בטחו אבותינו בטחו ותפלתמו אליך זעקו ונמלטו בך בטחו ולא בושו ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזוים אל תרחק ממני כי צרה קרובה כי אין עוזר סבבוני פרים רבים אבירי בשן כתרוני, פצו עליי פיהם, אריה טורף ושואג, שיניהם חנית וחיצים, ולשונם חרב חדה, אלוהים, זדים קמו עליי, ועדת הריצים בקשו נפשי, ולא סמוך עליהם נגדם, שיטה אדוני מורה להם, ידעו גויים אינו שם הסלע, קורבי נפשי גאלה, למען אוהבי פדני, אתה ידעת חרפתי ובושתי, וכלימתי נגדך כל צורריי, פני אליי, פני אליי וחונני, תנה וזכה לעבדך, ואושיע לבין עמתך, עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי ויבושו, כי אתה אדוני, עזרתני ונחמתני, וירצו מלפניך, אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שתקור, תרחם עלינו ברחמך הרבים, וקיים לנו בחסדך את הדבר אשר הבטחת לנו ידי ישעיה חוזך כאמור, אל תירא, כי עמך אני, אל תשתה כי אני אלוהיך, אם אצטיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי, אין יבושו ויקלמו כל הנחרים בך, יהיו כעין ויובדו אנשי ריבך, תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותיך, יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך, כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימיניך, אומר לך אל תירא אני עזרתיך,
אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל. אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות. תדוש הרים ותדוק וגבעות כמוץ תסין. תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם. ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתעלל. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתכם ברצון. יחד עם כל אחינו בת ישראל. ויאמר די לצרותינו, ויגדלנו גאולה שלמה, ויצאנו מיד כל אויבינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, מה, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך, וישמור וינצור, וגדל למעלה למעלה את כל חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, נגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול דבור ערבה, ביבשה, באוויר ובים, ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם תמיד. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל אחינו בית ישראל מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. תשלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם תמיד. ויעטרם בכתר ישועה ותחת ניצחון תמיד. וקיים בנו מקרא שכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם אויביכם להושיע אתכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדיר, גדל ויתקדש מרבה.